חבר'ה, אני רוצה להראות לכם איזה שני גדים, ואני רוצה שתגידו לי אם אתם מסכימים איתם או לא. הראשון זה, נשים לא מסוגלות לעבוד בתפקידים ניהוליים ועמדות כוח. לא נכון. לא נכון. לא מסכימים. אוקיי, מהמם. השני, נשים לא רוצות לעבוד בתפקידים ניהוליים או בעמדות כוח. לא נכון. זה לפעמים? קצת יותר נכון. הן לא רוצות כי ככה חינכו אותן, לא לרצות. מסכימים? אוקיי, נגיע להכל. מסכימים או לא? לא. לא מסכימים. אני כן מסכים. הרוב לא. עובדתית. הרוב לא מסכים, זה מה שקורה. אז מה מסביר את המספרים הבאים? אוקיי, מצב התעסוקה בתפקידים בכירים. ראשי ממשלה, עד היום, זאת אומרת מקום המדינה ועד היום, 16 גברים מול אישה אחת. גולדה מאיר. נכון. שרי אוצר, 25 גברים, 0 נשים. יועצים משפטיים לממשלה, 14 גברים, 0 נשים. בעלי עסקים עצמאיים, על כל 3 גברים שפותחים עסק עצמאי, אישה אחת מעיזה לפתוח עסק עצמאי. עמדות ניהול. מנהלים, המנהלים שלכם הם רובם גברים. אני רוצה לספר לכם סיפור קצר על שירלי. זו שירלי. אני עשיתי לשירלי בייביסיטר לפני 2 בערך. שירלי ילדה חמודה, זאת לא באמת שירלי, אבל לצורך הדוגמה. ילדה חמודה, מבריקה. סתם שתדעו, אמא שלה הייתה חשפנית, אז הייתי עושה לה בייביסיטר בלילות. סתם משהו שמצחיק אותי על היום. לשירלי היה יום הולדת, אז החלטתי ללכת לקנות לה מתנה. נכנסתי לחנות צעצועים, ביקשתי מהמוכרת שתמליץ לי משהו בשביל שירלי חמודה, ילדה בת 5. אוקיי, המוכרת לוקחת אותי אחריה, אנחנו מגיעות לאיזשהו מדף כזה, והיא מתחילה להראות לי דברים. דבר ראשון שהיא מראה לי, תנור קטן, חמוד ורוד. אוקיי, נחמד, אמרתי לה, זה פחות הכיוון, בואי תראי לי עוד דברים. דבר הבא, ערכת לק לנסיכות. אוקיי, בסדר, יש לך עוד משהו להראות לי? כמובן שהיה לה, הדובדבן שבקצפת. מטאטא ורוד קלאסי. וואו. כן, זה מה שהבוחרת הראתה לי. האמת היא שפשוט התייאשתי וקניתי לה ראש דשא וחוברת מספרים לצביעה. זה מה ששירלי קיבלה למולדת, היא מאוד שמחה אגב. אז אני הייתי רוצה לשאול אתכם דבר כזה. כל התקרית הזאת הובילה אותי לשאול שאלה אחת חשובה. יש מצב אולי שאנחנו חושפים את הילדות לחצי מהאפשרויות שבאמת קיימות? יפה. דוקטור שרה רוזנבלום מאוניברסיטת חיפה ערכה מחקר. המחקר נועד למצוא הבדלים בפעילויות משחק ופנאי בין בנים לבנות בגילאים 6 עד 9. המחקר התבסס על 2 גורמים. הראשון, הבדלים תורשתיים ביולוגיים בין בנים לבנות, והשני, הכוונה ועידוד מצד ההורים למשחק מסוג כלשהו בהתאם למין הילד. על פי התוצאות המחקר שמופיעים על הלוח, ניתן לראות שההבדלים בהעדפה אכן נובעים מהבדלים תורשתיים ביולוגיים, אבל החלוקה נובעת גם מהעובדה שהורים מכוונים ומעודדים בנים לשחק בכדור ומכוניות ובנות ליצירה ולבובות. בואו נודה. המסרים המיניים שילדים מקבלים הם בוטים וברורים לחלוטין. ניתן לראות את זה אפילו במשחקים שאנחנו קונים לבנים ובמשחקים שאנחנו קונים לבנות. רואים את ההבדל, נכון? ילדים קטנים חווים עולם של ציפיות. עולם שמגדיר איזה תפקידים ראויים להזדהות איתם. עולם שמגדיר איזה תפקידים ראויים לבנים ואיזה תפקידים ראויים לבנות. ניתן לראות את זה אפילו במדע הדרושים. בואו ניקח דוגמה. זוהי מדע הדרושים שנתקלתי בה לפני כשבוע. שימו לב, הקריטריונים
בשתי עמודות זהים לחלוטין. אתם יכולים כזה לעבור בקצרה, אבל ההגדרה של התפקיד בפועל והשכר שמוצע למשרה משתנה בהתאם למין המבוקש. דוקטור שרה לרר, שהיא בעצם ראש המסלול לגיל הרך במכללת סמינר הקיבוצים, אומרת, המשחק הוא הכוונה לחיים. אנחנו צריכים לחשוף את הילדים שלנו לסוגים שונים של משחקים. וכמובן, להתלהב אם הילד עושה יצירות, ואם הבת משחקת עצמה כמוסכניקית טובה. אז באמת, כמו שהסברנו לכם, למה שהילד נחשף, יש השפעה מאוד מאוד עיקרית על הטווח הארוך. זה ישפיע על איך שהוא יתפוס את עצמו, זה ישפיע על היכולות שלו, הקוגניטיביות, על היכולות השכליות, וזה ישפיע בסופו של דבר גם על הבחירת קריירה שלו. אז למה זה אמור בדיוק לעניין אתכם, אתם שואלים את עצמכם? אז באמת חלקנו כבר הורים, ורובנו, אם לא כולנו, יהיו הורים מתישהו. ואני שואלת אתכם, בתור הורים לילדות וגם לילדים, לא הייתם רוצים לתת לבנות שלכם את כל הכלים להצליח? אז בואו נבנה חברה העומדת על עקרונות השוויון החברתי שמאפשרת לכולם, בין אם מדובר בילד או ילדה, גבר או אישה, להיות זכאי לכל האפשרויות וההזדמנויות שיש לעולם הזה להציע. תודה רבה.